הננח, החתימה של רבנו. יו. עם ישראל שמרחרו, יבינו בפתק שהעניין של החתימה הזאת, כן. הם, זה חתימה חשובה. מה עם ישראל, עם ישראל צריכים לעשות עם, עם, עם השם של רבנו? הם יכולים להתקרב על ידי זה? על ידי השם הזה? אני לא יודע כלום. אני יודע רק שיש חתימה מרבנו. האם זה מסוגל? כל הפתק הזה, זה, רואים שזה לא, לא, שזה לא מה שזה ידע. זה עניין למעלה מהטבע. האם זה טוב שיגידו את זה? שיגידו את השם הזה? שעם ישראל יגידו או יזמרו את השם הזה, נענח? כן, זה, כן. זה, כן. זה, זה, זה מקרב, את ה, מקרב את הגאולה שיגידו, כן, ויזכירו, כן. את שמו? כן, כן. שיתפרסם שמו בכל אוהלו. וזהו השם שלו. נענח זהו עיקר, זהו כולל בו כל הגאולה בכל הישועות. איזה אופן? כלול בזה השם. זה כי עיקר הוא תולי ברבינו. העיקר הגאולה, עיקר דיית המשיח, תלוי בקרבות הצדיקים. שידעו העולם שיש צדיקים, יש צדיקים קוראים לרבינו ותלמידיו, רבינו הקודש ואנשיו. זהו עיקר הגאולה, תלוי בזה. ומותר להודיע לפרסם לכל עם ישראל. כן.